בוקר טוב, בואו נעביר את היום ביחד השעה 6:30 ויש לי יוגה, ואחרי זה יש לי פילאטיס, ואחרי זה יש לי פגישה. אז נעביר את היום ביחד. ממש קר בחוץ. אני משתמשת במטליות חד פעמיות לנגב את הפנים ולא במגבת, כי זה יותר נקי. הגשם פשוט לא מפסיק במשך כבר איזה שבוע, אז מתי הוא נגמר? שנתי עם שיער רטוב, אז יש לי טקסטורה של כרית אורתופדית, בהצלחה. אני לא מצליחה להירדם בלילה, אני חייבת תה עם רדים. אני שמה את הדבר הזה שזה קרם הגנה. זה סרום של מימי, שהוא גם קרם הגנה. גלו. טוב, נבחר עכשיו בגדי ספורט. עשיתי לעצמי ארון רק של בגדי ספורט, ואני צריכה כזה לסדר אותו מחדש, כי יש מלא כזה קולקציות שצריכות להגיע, אבל נבחר בגדים. בוקר טוב. בוקר טוב. מיטה סודרה. אני לא יכולה את זה, תקשיב, אני משתגעת. טוב, אני אלבש את האוברול השחור הזה של ג'וב, כי ממש קפוא, ואני אשים פשוט מלא שכבות מעל. טוב, זה הלוק חורף שהיא עשתה לי. אני לובשת אוברול של ג'וב, סוויטר של איזבל מרד, מתחת איזה חולצה של ברנדי, מעיל של גני שקניתי בלונדון לפני איזה שנה שאני מתה עליו, ותעיף. יום מקסים לכולם. טוב, יצאתי מהבית ליוגה. טוב, קפוא ברמה לא סבירה, משהו חריג ברמות. חניתי גם בסוף העולם, אז יש לנו עכשיו נסיעה. טוב, הגעתי ליוגה בהצלחה. טוב, סיימתי את היוגה, זאת הייתה פעם ראשונה שלי אצל המורה הזאת, קוראים לה רעות, והיא הייתה באמת מושלמת. זה היה יוגה עם גלגל כזה, ונהניתי ברמה לא סבירה, זה היה נדיר. אני בדרך עכשיו לפילאטיס, ואחרי זה אנחנו ניסע לפגישה עם אמא שלי, ואחרי זה נתגלגל ונמשיך את היום. אני לאחרונה מסתובבת הרבה בלי איפור בחורף, כי אני מרגישה שזה ממש מכביד עליי כשיש כזה גשם וסופות וזה, אז אני לא שמה שום דבר חוץ מקרם הגנה, וזה חשוב גם בחורף לשים קרם הגנה, אז תשימו קרם הגנה. יואו, יש פה כלב שמסתכל בחלון, אני מתה, שלום, שלום. בוקר טוב. בוקר אור. ברגע של כנות, נסעתי בטעות לבית של ההורים שלי, כי אמא שלי ביקשה שאני אאסוף אותה, והיא בכלל במסך, והיא שלחה לי מיקום. היא הכי עשתה את הדבר כמו שצריך, שאלה אותי אם אני יכולה לצאת יותר מוקדם, לאסוף אותה, שלחה לי מיקום. פשוט נסעתי לבית של ההורים שלי, והיה לי רגע של עצבים, אבל אני בסדר עכשיו, אז שיתפתי אתכם. אספתי את אמא שלי אחרי שטעיתי בדרך, ועכשיו הגענו לפגישה. תודה על המשלוח, חיים שלי. אספתי הפתעה של משהו שאני יכולה לספר לכם בקרוב, מאוד מאוד. חברות, חלקות, מתנקנקות. שכחתי לעדכן שהכנתי סלט, אז אני כבר אכלתי אותו, אנחנו בהתקדמות של האכילה שלו. ואני יושבת ועורכת קצת דברים, ותכף נמרוד יבוא אליי. יש לך סוודר גולף? היא מסופה? שומי הגיע אליי. נמרוד. מה, זה עושה ולוג? כן. כמובן שאנחנו לא הולכים לעשות כלום עכשיו במשך 3 שעות. 4. נראה 4 פרקים.